5 בבוקר, עוד כמה דקות יוצאים לניתוח. אז זה המצב הנוכחי. המזוודה כבר ארוזה, הראש מתפוצץ מכאבים, אין סיגריה של בוקר, אין קפה, אסור לי לקחת כדור. הכריחו אותי להתגלח, אחרי 1.5 שנה לא התגלחתי. אני מרגיש ילד בן 16 ויאללה. לא רוצים לאכול תותי, סתם פתחנו אותה. סתם תאכלו, למה לא? מה קרה? בוא שאתה ארוחת בוקר גמלה אז... יאללה אחי, בסדר, ברוניס ותותים זה תמיד... אני גדלתי בבית שמש, בשכונה ישנה כזאת של רוסים. אז עברנו לשכונה חרדית, רמה ב' זה יותר למטה. שם כאילו הייתי רוב השנים, זה כ-14 שנה כזה, גרתי שם. חוץ מזה למדתי בגיל קטן בבית ספר חרדי בבית שמש. היה לי ציציות וכיפה, לא היה לי פאות, אבל אתה יודע, הייתי נראה ילד דתי כזה וזה חמוד. בקיצור, עברתי משם לישיבה בשומרון, כינור דוד, שזו ישיבה מוזיקלית, כל הישיבה מנגנת, וכאילו כל זה היה בעיקר ניגנתי מוזיקה חסידית, נגיד נקרא לזה ככה, דתית. ואז לאט לאט גיליתי יותר רוק, בלוז, מוזיקה שיותר אהבתי בכיתה ט' ככה, בישיבה, ושכאילו... לא, ממש לא, היה אסור לשמוע שירים שהם כאילו או לועזיים, או אתה יודע, לא... המקום שם, כן. הייתי כאילו הולך בישיבה, שומע מוזיקה בשירותים, באוזניות, אחי, כאילו, אתה יודע, היינו... כל הלהקות, לד זפלין, אריק קלפטון, משם זה התחיל, ואז כאילו לאט לאט התפתח אתה יודע, עוד סגנונות. וכל דבר, מסובל ומאופל מחיר, זה לא נראה לך, תקבל זאת בנימוס. כאילו הכל היה סבבה, עד שהשנה לפני 1.5 חודשים, משהו כזה, חודשיים. הרגשתי משהו בצוואר, והרגשתי גם שאני... הרגשתי קצת כאבים, הלכתי לרופא, לבדוק את זה. שלח אותי לאולטרסאונד, משם עוד פעם לעוד רופא. גילו שכאילו חזר הגידול וטיפה התפשט בצוואר. עכשיו אני צריך לעשות ניתוח, כאילו קטע קצת שונה. ואתה יודע, אין מה לעשות, אחי. עכשיו סיימתי שבוע שעבר את הבדיקה האחרונה לפני ניתוח, והיום הלכתי להגיש את התוצאות, והשבוע אני אמור לקבל תאריך. זה מטורף, איך אתה יודע, ברגיל שהכל סבבה, אז כל מה שאתה מעסיק אותך זה איפה המסיבה הבאה, איפה היציאה הבאה. וכאילו יש לך יום משעמם, זה הבאסה שלך, ופתאום ברגע אחד אתה מתפלל רק להיות בריא, ויום משעמם עם חברים זה חלום, כאילו בלי לדאוג ובלי לחץ על הראש. צד שמאל כתוב לכם אף אוזן גרון, קומה שנייה, חדר 18. קניתי לך דובי כחול היום הולדת,
הסתכלתי עלייך מעיניים אדומות, אני רוצה לדעת מה את חושבת על ילד גדול שלא רוצה להיות, במקום לשאול את סתם הולכת, עושה לי טוב כשאת מתחילה לבכות. אהובה שלי, אני שונא. אז איך אתה מרגיש? וואלה, משתפר לאט לאט. אבל כואב. וכל מה היה לי איזה משבר כזה שגם כאילו קצת נפגע לי העצבים של הכתף והיד כאילו הצוואר וזה, אז בהתחלה גם היה לי קשה לנגן בגיטרה, לפרוט ולשיר בכלל, כאילו כאב לי הגרון, לא הצלחתי לשיר כל כך כאילו ממש היה איזה שבוע-שבועיים אחי, בשבילי זה היה קשה וכאילו אתה יודע, ישבתי על זה, אני כל הזמן בבית עכשיו, יש לי טיפולים פיזיותרפיים לכתף, כאילו כמה חודשים מעכשיו אבל אתה יודע, זה יחזור אחי, עד ערב להקות בטוח כאילו. אז מה אתם אומרים על החזרה? וואלה, היה אחלה חזרה, אחי. אני עדיין צריך להשתפר עם הגרון, אחי, לעבוד על זה. יש לי קצת כאבים, אחי, הניתוח שאני נשאר, אבל היה אחלה חזרה. פחות מחודש? יהיה טוב, אחי. יהיה טוב, אחי. יהיה סבבה לגמרי. יש התרגשות, כן? ההתרגשות בקטע הכי טוב. וואלה, אנחנו מוכנים באמת, עשינו הרבה חזרות, אנחנו באמת לא מספיק, אבל עדיין מוכנים לגמרי. עכשיו להקה, קוראים לה יוסף והמוג'וס. I like the way you walk it, no diggity, I've got to beg you. I like the way you walk it, no diggity. תודה רבה. השיר הבא, זה השיר הראשון בעצם שכתבתי. שיר שכתבתי בתיכון. אתם יודעים, תיכון זה גיל כזה שבין הסטלות למציאות ובין הדיכאונות למסיבות, בין כל הצחוקים עם החבר'ה, מריבות עם ההורים, כל הבלגן, לפעמים אתה מרגיש שאתה טיפה מאבד את עצמך, לפעמים בשביל להיות יותר עם כולם אתה מוותר על החלומות שלך. אני רוצה להקדיש את השיר הבא לכל התיכוניסטים שכאן, קוראים לשיר ילדים וחלומות. הסתכלתי עלייך בעיניים אדומות, אני רוצה לדעת מה את חושבת על ילד גדול שלא רוצה להיות, במקום לשאול את סתם הולכת,
עושה לי טוב כשאת מתחילה לבכות. אהובה שלי, אני שונא אותה, מעכשיו לפחות